שלום לכם. השאלה הגדולה עם דוחות העוני היא מה עושים בהם יום אחרי שהם מתפרסמים. ילדים עניים יותר ויותר בישראל, דוח קשה מאוד על מצב הקשישים, רעב. התמונות הללו מופיעות מדי שנה בשנה בעיתונים, מטלטלות את כולנו לרגעים אחדים, אך בסופו של דבר, כך נראה, הכל חוזר לקדמותו. על פי הדוח שהוציא היום המוסד לביטוח לאומי, ב-2012 חיו בישראל 817,000 ילדים עניים, קצת פחות מבשנים קודמות, אך שיעור הקשישים העניים עלה ביותר מ-20%. כמעט 500,000 משפחות עניות חיו בישראל השנה, ודווקא יותר ויותר משפחות שבהן שני מפרנסים יורדות אל מתחת לקו האדום. אם אנשים עובדים, מנסים להביא כסף הביתה, ובסופו של יום צריכים לקחת את הילדים לאכול ארוחה חמה בבית התמחוי, משהו ביוקר המחיה פה צריך להשתנות לחלוטין. העלאת המע"מ השוויונית היא מכה למשפחות כאלה, הקיצוץ בקצבאות הילדים בוודאי. מפעלים שלא מקבלים מענקים והטבות מספקות מהמדינה, נאלצים לשלוח עובדים הביתה ביודעם שמעל גיל 40 כבר כמעט בלתי אפשרי כאן למצוא עבודה. ולא נדבר על אנשים שצריכים לטפל בהוריהם הקשישים או לעזור לילדים לקנות דירה. שר הרווחה מאיר כהן הבטיח היום שבתוך 90 ימים יהיו הצעות אופרטיביות לטיפול במצב. בשנת 2014 נראה באמת אם יש עתיד.